לאחר שבגץ בעצם ביטל את חוק מיסוי דירה שלישית. אנחנו ננהל על זה פה דיון באולפן, ואני אומרת שלום לכתב יניר קוזין מעריב, וגם אצלנו. נכון, שלום, עד נכון. עד לא מכבר בערוץ הכנסת, ועדיין כך. גם. נכון, נכון. תעשה לנו סדר. אז ככה, אז בעצם אתמול שופטי בגץ בהרכב של חמישה בראשות סולברג, השופט סולברג, בעצם אומרים... נועם סולברג, כן. שנפל פגם חמור בהליך החקיקה, צריך לעשות כאן הבדל, לא בחוק עצמו. הם כלומר, לא אמרו שהחוק לא בסדר, בדיוק, או שהוא מפלה אוכלוסיות כך. להפך. לא, ההליך ובעיקר ועוד יותר ספציפי, ההליך בהכנה לקריאה שנייה ושלישית בוועדת הכספים לקראת תקציב המדינה. אז מה קרה בעצם שם? ממש תזכורת קטנה. ביום חמישי בלילה, בשעה 12 בלילה, כמעט לקראת חצות, מקבלים חברי הכנסת של ועדת הכספים את הנוסח הסופי של חוק מאוד מאוד בחצות. גדול. סעיף בחצות הלילה. זה הסעיף האחרון בדיונים ארוכים מאוד של ימים בוועדת הכספים לקראת תקציב המדינה הדו-שנתי. חוק הסדרים מאוד מאוד גדול. הם מקבלים על זה 6 שעות בסך הכל. אנחנו מדברים מ-12 בלילה עד 7 בבוקר, שצריכים בעצם לקרוא את כל הסעיפים ולהבין ולהעלות שאילתות. על העניין הזה אומר בגץ, זה לא הליך תקין. נכון שבוועדת הכספים יש כמה וכמה, וכמובן שאת יודעת את זה נחמה משנים, יש הליכים שהם לא מי יודע מה, במיוחד בחוק ההסדרים, אבל פה באמת נפל פגם מהותי, כי לא היה מספיק זמן. זה חוק שהוא חוק גדול, יש לו השפעה רחבה על כמה וכמה גוונים של החברה הישראלית, ולכן הדבר הזה נפסל. אוקיי, מצטרף אלינו חבר הכנסת חיליק בר מהמחנה הציוני, ואני רוצה לשאול אותך, זה לא פעם ראשונה, גם אתם מפלגת עבודה בהיותה בשלטון, העבירה את חוק ההסדרים במהירות, בדברים, אתה יודע, מהר, מהר, מהר. למה דווקא על החוק הזה שאתם תומכים בו? אגב, אתם תומכים בחוק הזה כי הוא למען זוגות צעירים. למה דווקא במקרה הזה אתם מחליטים ללכת לבגץ? קודם כל, לא כל מה שעשו פסול בעבר, זה אומר שזה נכון. יש דברים ותהליכים שאפשר לייעל ולשפר, ואני חושב בכלל, כל חוק ההסדרים הזה הוא דבר בגדול, אם את שואלת אותי, לא טוב, גם אם ממשלות העבודה בעבר, בוודאי ממשלות ליכוד עשו את זה. אנחנו עתרנו, קודם כל, ומר קוזין דיבר על זה, על ההליך. למרות שגם החוק עצמו הוא לא מושלם. חייב להגיד, אנחנו תומכים בחוק, כי זה היה החוק שהיה, וזה יכול להטיב עם חלק מהזוגות הצעירים, ותכף נדבר על למה, לא עם כולם. הוא גם עזר לעצור את מחירי הדירות? אפשר, תראי, אם את רוצה לדבר על החוק, אנחנו בעד מיסוי חברתי, קודם כל כמפלגה. אבל החוק הזה קובע מס גולגולת ולא מיסוי דיפרנציאלי. ואנחנו בעד מיסוי דיפרנציאלי, זה לעצם החוק עצמו. הנוסח שבו החוק הגיע בעצם מתייחס לכל מי שיש לו דירה שלישית, ללא בחינת השווי ולא... לא מדויק, גם זה טופל בחוק, לאחר מכן נוכנס בו שינוי, כן, כן. אני לא בטוח. מיסוי חברתי הוא טוב, אבל עדיף שהוא יהיה דיפרנציאלי. אבל על מה שאנחנו עתרנו לבגץ, ולמה שבגץ התייחס, זה עוד פעם דוגמה להתנהלות הממשלה שעושה הכל מהר, עקום, לא נכון ולא חכם, ויאללה לגמור וכולי. אבל כל החוקים בחוק ההסדרים הם כאלה. למה עתרתם דווקא נגד החוק הזה? כי אנחנו חושבים שהחוק הזה נעשה במחטף, כשהממשלה רומסת את הכנסת. אני ישבתי היום עם דוד ביטן ואמרתי לו, אתה כיור הקואליציה, צריך לדרוש את כבוד הכנסת. ליור הכנסת אני אומר את אותו דבר. ולכן בחוק כזה גדול, שאמרו פה, ישבו עליו שעות וימים וכולי, אפשר לחכות עוד טיפה. אם חיינו 70 שנה בלי מיסוי על דירה שלישית, אפשר לעשות את זה כמו שצריך, לכבד את הכנסת. זה לא היה תהליך. אוקיי, יניר, אני רוצה לשאול אותך עכשיו, החוק יחזור לכנסת, נכון. יחזור בעצם לוועדת הכספים, וכבר שר האוצר ביקש לכנס את הוועדה על מנת להתחיל את הליך החקיקה מחדש, כי הם לא פסלו את הקריאה הטרומית ואת הקריאה הראשונה, נכון. הם פסלו בעצם מרגע שזה הגיע לוועדת הכספים וקריאה שנייה ושלישית. כלומר, צריך להיות דיון בוועדת הכספים, כן. לקריאה שנייה מתי ושלישית. מתי זה יקרה? זו שאלה מצוינת, כי בהודעה שהוציאו גם שר האוצר, יושב ראש ועדת הכספים ויושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת גפני וביטן, כן. דיברו על התקופה הקרובה. התקופה הקרובה זה משהו שהוא לא מחייב. זה אמורפי. זה אמורפי, כמובן לא, כנראה שזה לא מדברים על הפגרה, כי אז הם אומרים בפגרה, יכול להיות שבאמת במושב החורף, אבל אני רוצה לקחת אותך נחמה לעניין הפוליטי, כי בעצם לחוק הזה אין מגינים פרט אולי לשר האוצר ואנשי כולנו, כי גם בקואליציה אין מי שמחרף את נפשו ואומר דוד אפילו... דוד ביטן כבר אז אמר, כבר... אנחנו לא רוצים את החוק הזה, הוא צעק בוועדת הכספים. ולא סתם, ולא סתם לא. אגב, כי הוא יודע שגם מבחינת התוכן, החוק הזה לא לגמרי שומר על זוגות צעירים. אגב, אני קיבלתי רק מהסביבה הקרובה שלי היום שתי דוגמאות, שחבל שלא הבאתי אותם לפה, לחוזה דירה שנחתמים היום, וכבר בחוזה מודיעים לסוחרים
שאם החוק יעבור, המס הזה יגולגל אליהם, הם מודיעים את זה בחוזה. וחלקם אומרים, אני לא יכול בחוזה כי אני מפחד וכולי, אבל תדעו לכם שאני אלה את שכר הדירה. זאת אומרת, שאני מדבר על דיפרנציאלי, זה לא רק באופן כללי, אלא גם זה שאותם זוגות צעירים שאנחנו רוצים להגן עליהם במסגרת החוק הזה ולהוזיל להם טיפה, גם זה כנראה לא יעזור, כי הסוחרים לא טיפשים, הם כנראה לא רוצים להפסיד, והם כנראה יגלגלו את זה על אותו סוחר קצה, תל אביבי או אפולאי, או לא משנה מה, שרוצה לזכור דירה, ובסוף ישלם על המס הזה של כחלון. עכשיו, מבחינה פוליטית, מה סיכוי החוק הזה לעבור שוב פעם? טובים מאוד. עכשיו, זאת השאלה. כי המחנה הציוני והאופוזיציה תומכים בו. תומכים בו, ואם יהיה בעצם דיון ארוך, יוכלו להעביר אותו. אנחנו מזכירים רק שכשהוא נולד, אנשי הליכוד שמו את החוק הזה, תלו בו את שר האוצר כחלון, ואמרו, זה הדגל שלו. לא יודע אם הוא התכוון לזה בכלל. אז היינו בימי התאגיד. זה במחיר למשתכן. היינו בימי התאגיד, בימי חוק ההסדרה, אז אמרו, זה טובת זה, ובאמת זה עבר למורת רוחה. אנחנו נעביר את התאגיד, אתם תעבירו לנו את חוק מיסוי דירה שלישית. בדיוק ככה זה היה. תלו את זה אחד בשני. אז עכשיו המצב הפוליטי הוא מעניין, כי מצד אחד ראש הממשלה נמצא במצב לא טוב, ואת יודעת, הוא מסתכל על הרכב הקואליציה שלו, לא רוצה להצבן אף אחד, בטח לא את שר האוצר כחלון, והוא רוצה להעביר את זה. מצד שני, יודע נתניהו טוב מאוד שגם הקלפים של שר האוצר כחלון הם לא מהטובים ביותר בשלב הזה, כלומר הוא לא הספיק עדיין את כל הרפורמות שלו, צריך עוד כברת דרך כדי בעצם להראות כאן איזשהו... הוא צריך עוד שנתיים. עוד שנתיים כדי להראות את ירידת מחירי הדיור, כלומר גם הוא לא רוצה ללכת בחירות, אנחנו נכנסים עוד פעם למצב הזה של פוקר, צריך לראות איך זה יהיה בוועדת הכספים, האם האופוזיציה תיתן קארט בלנש לחוק, אני לא בטוח בכלל. לא, אני כבר אומר לך שלא, אני כבר אומר לך שלא, כי מעבר לגלגול הזה על הסוחרים שדיברתי, אנחנו נדרוש שהחוק הזה, גם אנחנו בגדול מבינים שהכוונה שלו טובה, יהיה דיפרנציאלי, ולא רק בגלל הגלגול על הסוחרים, בגלל שהחוק הזה למשל, גם פה יהיו אנשים עשירים, טייקונים, שהמס הזה מצד אחד בכלל לא מדגדג להם, מצד שני, אותם שכבה של אנשים מבוגרים, אולי זקנים, שהדירה השלישית הזאת היא הפנסיה שלהם, שבהם החוק הזה יפגע. אנחנו נתמוך בחוק הזה, אם יכניסו אליו איזשהו סוג של דיפרנציאליות, שבו אנחנו נראה שלוקחים ממי שצריך, אבל לא לוקחים ממי שלא צריך. התמיכה לדעתי לא תהיה אוטומטית. כן, אני דווקא חושבת שאתם בסופו של דבר, האופוזיציה, אני לא יודעת אם כולה, אבל האופוזיציה תתמוך בחוק הזה, כי הם לא רוצים להתעסק עם הזוגות הצעירים. אנחנו נתמוך בכל חוק שהוא תואר. זאת הערכה שלי, אתה מסכים איתי? אני מסכים שיש כאן באמת בעיה למחנה הציוני להתנגד באופן אוטומטי לכל חוק של הקואליציה, כי זה חוק של הקואליציה. יצטרכו לראות, אבל יש להם פה, את יודעת, מחזיקים ביד פטיש גדול לעומת שר האוצר כחלון. אתה רוצה את הדברים שלנו? בוא תכניס את התיקונים שלנו. יכול להיות שירצו. גם אתם? אני מזכיר לך שאנחנו תומכים ברוב החקיקה. אתם מכינים כבר תיקונים? לא, אני רק אומר, קודם כל, באופן כללי, אנחנו תומכים ברוב החקיקה הממשלתית. יש לי רושם שאתם תרצו רק להביך אותם ותמשכו את התיקונים ותכניסו כל מיני... גם שאתרנו אמרנו שאנחנו עותרים על התהליך ולא על המהות, למרות שהמהות לא מושלמת. אני חושב שאם כבר בגץ הוריד את זה חזרה לשטח, כמו שאומרים, אנחנו נבקש גם תיקון במהות, כדי לראות איך זה מסייע לזוגות צעירים, אבל לא פוגע בזוגות מבוגרים בפנסיה, ואיך לא מגלגלים את זה על הסוחר. אפשר לחשוב טיפה לפני שעושים את המהלך הזה. כן, ורק מהעניין על העניין הטכני, יש פה אמירה חשובה מאוד של בגץ בנושא אופן החקיקה של הכנסת. אנחנו רואים את זה, גם את אמרת, ראינו את זה, וגם חבר הכנסת חיליק בר, אבל יש כנראה גבול מסוים לאיך אפשר להעביר כאן חקיקה שהיא כל כך משמעותית, ממש כמו גנבים בלילה, תוך 6 שעות, עם כל הכבוד לכולנו שהם אנשים שרוצים לעשות את הדברים כמו שצריך, אי אפשר לעשות את זה, נוצרה קונסטלציה קואליציונית שם בעייתית, יש גבול גם לעניין הזה. יניר קוזין מארי, תודה רבה לך. חבר הכנסת חיליק בר, מהמחנה הציוני, תודה רבה לך. וכעת לשיחה עם מנכ"ל האוצר, שי באבד. שלום לך. שלום לך, אמה. עד כמה היית מופתע מהחלטת בגץ לבטל את חוק מיסוי דירה שלישית? אני חושב שכולנו היינו מפתעים. לא ציפינו שבגץ יתערב ויפסול חוק של הכנסת בצורה כזאת. במיוחד על הליך שלקח 7 שעות עד שעברנו אותו ועד שחוקקנו את החוק הזה. שיש הרבה מאוד חוקים שעברו במספר דגות ובהם אף אחד לא התערב ואף אחד לא פנה. אומר יו"ר הקואליציה דוד ביטן, חבר הכנסת דוד ביטן, אומר לנו לחיידק פוליטי שבעצם צריך לבטל את חוק, את כל חוק ההסדרים, כי כולו מחוקק בצורה מהירה, וזה חלק מחוק ההסדרים. אז אם מבטלים את זה, שיבטלו גם את השאר. זאת אומרת, בביקורת על בגץ הוא אומר את זה. אני לא...
אני לא חושב, אני חושב שכמובן שלא צריך לבטל את חוק ההסדרים. חוק ההסדרים זה אחד מהכלים המרכזיים שבמצאותו מעבירים רפורמות מבניות כל כך חשובות למשק, כמו שעשה שר האוצר בשנתיים האחרונות, בשני התקציבים הדו-שנתיים, בתקציב 15-16 ובתקציב 17-18, רפורמות לבנקים, רפורמות להקטנת יוקר מחיה, רפורמות לצמצום פערים, רפורמות לצמיחה. הדברים האלה קשה לעשות אותם ללא חוק ההסדרים וללא חוק יסודות התקציב שעובר במקביל. ולכן אני לא חושב שהיה צריך לבטל אותו, כמו שאני לא חושב שהיה צריך לבטל את חוק מס דירה שלישית. אבל לצערנו, בגץ פה החליט אחרת. אבל עדיין בגץ אומר, החקיקה הייתה חפוזה, לא נתנו אפשרות לאופוזיציה להביע את דעתה, להסתכל על החוק, על אתה יודע, על האותיות הקטנות, זה חוק מאוד מקיף, מאוד משמעותי. אז אולי כן היה צריך לעשות את זה. לא כל כך מהר לחכות, לא קרה שום דבר. אני חושב ששופטי בגץ כנראה לא היו בדיונים בכנסת בשנים האחרונות כדי לראות איך עוברת חקיקה בכנסת. כי לא רק שלא היה דיון חפוז ומהיר, היה דיון של 7 שעות על החוק הספציפי הזה, וזה לא היה הדיון הראשון, זה היה הדיון השני. שבמסגרת הדיון הראשון כבר עברנו על כל החוק, ובמסגרת הדיון השני נכנסו לא מעט שינויים שנעשו בעקבות הערות של חברי הכנסת בדיון מאוד ארוך שהיה בכנסת. נכון שבמסגרת הדיון בכנסת יש כל מיני אמרות וכל מיני התנהלויות שאולי לא היו צריכים להתנהל בצורה כזאת, אבל זה לא היה רק בחוק מס דירה שלישית, זה כמעט בכל חוק בשנתיים וחצי האחרונות שיצא לי ללוות ולראות בכנסת כמנכ״ל משרד האוצר. אז כנראה אם יש ביקורת כזאת, הביקורת הזאת צריכה לפתוח את כל הליך החקיקה בכנסת ולא רק את מס דירה שלישית. זה לא שונה מאף דיון אחר שהיה בוועדת הכספים שאני מכיר. אבל איזה לקח אתה לוקח מההחלטה של בג"ץ? האם עכשיו כשאתם הולכים לחקיקה מחדש של החוק הזה, האם אתם תשנו אותו, תכניסו בו שינויים, תנצלו כבר את ההזדמנות לעשות אותו אולי אפילו עוד יותר טוב, כי הוא חוק בסדר גמור? לא, אני חושב שהלקח המרכזי או עם לקח זה שנתנהל עוד פעם דיון מסודר, מעמיק וארוך בוועדת הכספים. אני משער שהדיון הזה לא יתחיל ב-12 בלילה ויגמר ב-7 בבוקר, אלא יהיה דיון במהלך היום שבו חברי הכנסת יהיו בערנות יותר גבוהה, וגם אני מקווה שיבוא עם פחות אנטי או אינטריגות או ניסיונות לעשות פיליבסטר לחוק הזה, ושבאמת יהיה דיון פורה ורציני ומקצועי, כמו שהיה פעם שעבר ורק יותר, במטרה להעביר את החוק. אבל הנה, אתה הצבעת על הנקודה המרכזית שבשלו בגץ ביטל את זה. התחילו בחצות וגמרו ב-7 בבוקר. חוק כזה צריך לעשות אותו בכזו חופזה בחצות עד הבוקר? אני לא מכיר אף חוק שעבר במסגרת חוק ההסדרים או בחוק התקציב בכל השנים האחרונות של חקיקה בכנסת שלא עבר בשעות הקטנות של הלילה. זה הנוהל, ככה זה המסורת, זה הנוהל. בימים האחרונים שלפני שמגיעים לדדליין יושבת ועדת הכספים ביתר סד ועובדת עד השעות הקטנות של הבוקר כל יום במטרה לסיים את כל הליכי החקיקה של חוק התקציב וחוק ההסדרים. זה לא דבר חדש, זה לא נולד עם חוק מס דירה שלישית, זה לא פעם ראשונה וזה לא שנה ראשונה, זה קורה כל שנה, כל פעם מחדש. ולכן תמוה בינינו שפתאום בגץ התעורר ואמר, תראו איך ההליך הזה נעשה, ככה כל הליכי החקיקה בכנסת, ואולי היה טוב ששופטי בגץ ישבו בחלק מהחקיקה האחרים ובהרבה חוקים אחרים שנעשו ויראו איך זה עובר, כדי להבין שזה הלך הדברים. יכול להיות שדברים היו צריכים להיות אחרת, אבל זה המסורת, זה לא משהו חדש וזה לא קרה רק במס דירה שלישית. אז עכשיו אתם תביאו את החוק מחדש לחקיקה בכנסת בצורה קצת יותר, כמו שהם אומרים, קצת יותר עמוקה וטובה. אתם נערכים לזה. אבל העניין הוא שנכון שזה עצר את המחירים, זה עצר את המשקיעים, אבל בעצם דבר לא ייפטר עד שלא יהיו 70,000 התחלות בנייה מדי שנה, וזה לא קורה. עד אז המשבר יהיה איתנו. אני מציע לך להתחיל לבדוק מה היו התחלות בנייה לפני שנתיים ואיפה אנחנו עובדים על התחלות בנייה עכשיו. ואם לפני שנתיים זה עמד על 40,000, היום כבר למעלה מ-60,000, 55,000, 60,000 התחלות בנייה כל שנה. מעבר לזה, בואו לא נשכח את התוכנית הדגל של מחיר למשתכן של שר האוצר, שכבר הוכרזו, זכו 10,000, הוכרזו עוד 15,000 זוכים, יהיו עוד 15,000 זוכים עד סוף השנה. סך הכל 40-45,000 זוגות צעירים שיזכו בדירות במחירים מופחתים של בין 20-30% ממחירי השוק. ומעבר לזה, יש כמובן התחלות בנייה, כמו שלא היה כמותם, הסכמי גג עם רשויות מקומיות ופיתוח של אזורי מגורים, כמו שלא היה כמותם ב-20 שנה האחרונות. והדבר הזה לוקח זמן, זה לא קורה ביום אחד. ושר האוצר גם אמר, לבנות דירה זה לא כמו לייצר כוס פלסטיק. זה דבר שלוקח זמן, ולא פותרים משבר כזה של 20 שנה ביום אחד. אני מציע לבחון את כל הצעדים האלה ולראות כבר את הדברים שנעשים כבר עכשיו, גם מבחינת כמות הזוכים של זוגות צעירים שזכו, וגם מבחינת זה שחמישה חודשים אחרונים
עם מחירי הדיור, נמצאים בסטגנציה. מה שלא קרה בשש-שבע שנים האחרונות, שחמישה חודשים רצוף, אין עלייה במחירי הדיור, ומחירי הדיור נמצאים באיזשהו סוג של סטגנציה. וזה נובע מכלל הפעולות שנעשות, גם כמובן ממס דירה שלישית והרחקת המשקיעים, וגם כמובן מהתחלות הבנייה וכל הפעולות שנעשות בצד ההיצע. אבל בואו נדבר רגע על דיור למשתכן. נכון שזכו 10,000 ועד סוף השנה יזכו עוד 10,000, אבל הם יראו את הדירה שלהם בעוד 4 שנים. זכו 25,000. 25,000 איש זכו. זכו כבר 25,000. אוקיי, אז יהיו 30,000 תוך שנה. זוגות צעירים, לא איש, אלא זוגות צעירים. זה יכול להיות גם 50,000 איש. זוגות צעירים. מתי הם יראו את הדירה שלהם? בינתיים הם משלמים סכומים עצומים על שכר דירה. בנושא הזה של שכר... נחמה, אני אשאל אותך שאלה. תשאל? נחמה, אני אשאל אותך שאלה, את השאלה הזו חזרה. כשאת הולכת קונה מגינדי או שיקון ובינוי, ואת קונה בניין, דירה על הנייר, שעדיין בתכנון, מתי תראי את הדירה? סביר להניח ש... לא תראי אותה 3-4 שנים? כן, אז אותו דבר פה. זה אותם יזמים פרטיים. זה אותם יזמים פרטיים, זה אותה שיטה, זה אותם קבלנים שבונים, לא השתנה פה שום דבר, המדינה לא בונה במקום. אותם יזמים ואותם קבלנים שבנו במקום, בונים גם עכשיו. ההבדל היחיד הוא רק זה שבמקום למכור את זה במחיר X, הם מוכרים אותו במחיר X פחות 25%, 30%, מאחר ושר האוצר החליט שהוא מפסיק לספסר בקרקע, ואת כל ההנחה הוא נותן במחיר הקרקע עבור אותם הקבלנים שימכרו את הדירות האלה במחיר הזול ביותר עבור זוגות הצעירים. אבל השיטה לא השתנתה, זה לא שהם עכשיו מחכים יותר זמן משהם חיכו בעבר. ואני אבשר לך עוד בשורה, בלוד ובאפולה, אם עשו כבר דירות לקראת סוף השנה, במכרזים הראשונים של מחיר למשתכן. אז אתה אומר... וזה שנתיים אחרי שהתחילה התוכנית. אוקיי, אז המשבר מאחורינו? אפשר לנשום לרווחה? וזוגות צעירים... רגע, זוגות צעירים יוכלו לקנות דירות במחירים סבירים? אני לא אמרתי את זה, ואני לא אמרתי שהמשבר מאחורינו. אמרתי רק שיש תוכנית שבסופה לכ-100,000 זוגות צעירים יהיה את האופציה, 25 כבר זכו, עוד 15 עסקות סוף השנה, ועד סוף התוכנית יהיו 100,000 זוגות צעירים שיקבלו דירות במחירים מופחתים של 25-35%. נכון, ועוד יותר מזה, במהלך התקופה הזאת, אם הסטגנציה תימשך, אנחנו מקווים גם שיתחילו גם מחירים במחירי הדיור, כך שגם מי שלא משתתף במחירי המשתכן, יראה ירידות במחירי הדיור, פעם אחת, ופעם שנייה. אם לא לפחות ירידות, בוודאי לא יראה, תמשיך אותם עליות. ולכן אני מניחה... וזה כבר בתקופה הקרובה. אם אפשר לשאול אותך שאלה פוליטית, אין לכם ולשר האוצר כמובן שום סיבה לנסות ולזרז או להקדים את הבחירות, או לקרוא לראש הממשלה לפרוש עקב החקירות. אני מניחה שאתם צריכים לפחות עוד שנה, כדי שבאמת ניתן יהיה לראות שהדברים נרגעו, מחירי הדירות מתחילים לרדת. נחמה, כמו שאמר באמת בהתחלה, זו שאלה פוליטית, צריך להפנות אותה לשר האוצר, הוא יחליט מתי הוא רוצה או חושב שנכון את לבחירות. אני אגיד לך אבל ברמה הכללית, כדי לא להתחמק מהשאלה. אני חושב שכל ממשלה, ולא משנה אם זה ממשלת ימין או ממשלת שמאל, ומי עומד בראשה, ומה האג'נדה שלה. אם אין לה 4 שנים לפחות בקדנציה, היכולת שלה לקחת את התוכניות שלה ולממש אותם, ולהגשים אותם לטובת הציבור, הן מאוד מאוד נמוכות. אם כל שנתיים מתחלפת ממשלה, מה שקורה זה בסופו של יום, שממשלה נכנסת, באה עם הרבה מאוד תוכניות, איך שהיא מתחילה ליישם, מגיעה ממשלה חדשה, כמובן שהממשלה החדשה לא מאמצת את התוכניות של הממשלה הקודמתה, כי בשביל זה החליפו אותה, כי היא לא הייתה טובה. אז היא מביאה תוכניות משלה. וככה קורה שכל היום אנחנו עוסקים בלתכנן תכנונים, כמו שג'ון לנון פעם אמר בשירו, Life it was goes on what we are busy making other plans. אנחנו חיים את החיים, החיים זה מה שקורה בזמן שאנחנו מתכננים תוכניות. ממשלה מתכננת תוכניות, מתכננת, ושום דבר לא קורה, כי אין לה את הזמן ליישום. ולכן ראוי ונכון, שלא משנה בכלל איזה ממשלה, יהיה לה את היכולת להשלים את ימיה ולקיים קדנציה מלאה, כדי לממש את התוכניות שלה וכדי לקדם את התוכניות שלה, ובלי שום קשר למה יחליט שר האוצר בנושא הנוכחי, מתי נכון ואיך נכון לעשות בחירות. אם סיימנו עם החיפושיות, זה כבר סימן מאוד טוב. שי באבד, מנכ"ל משרד האוצר, תודה רבה לך. בתקווה. בתקווה גדולה, כן. תודה רבה, יום טוב. תודה רבה.